שלום חברים, היום אנחנו נמצא אנבוקסינג של מסורה. פשוט ראיתי ומצאתי בעלי אקספרס מסורה מאוד גדולה. ניתן לראות במסין, הנה זה המחיר, כן, ועלה הטוטל $2. $2 כמה זה? פחות מ8 שקל. יש לי מסורה משלי שנקנתה ונרכשה ברוסיה, בעלת 100 מיליליטר, נחמדה מאוד, זכוכית. דרך אגב, אם זה נופל, זה נשבר. העמידות שלה, אתם רואים, מפחיד. האמת לא משהו, באמת כל פעם שאתה משתמש צריך להקפיד או לשים משהו מתחתיה. המעמד הזה הוא בסדר, אבל לא יודע, אייטם זז. אוקיי, ועוד בעיה נוספת, זה מצוין, אבל מה עם הידרומטר, כן? זה שאני מודד אלכוהול, הוא בסדר, נכנס לי פה, עד הסוף, כמעט שברתי את זה, הנה הוא נפצע, אתם רואים קצת מהנפילה, אבל נראה לי סוד הקיצר, זה בסדר, נכנס ומודד טוב, ממש מתאים, אבל שיש לי את ההידרומטר שאני מודד את הסוכרים, הנה הוא, תראו איזה ענק, מ-0 עד 25%, הדבר הזה נכנס, לאט לאט, אבל אתם רואים, האפס מעל השוף, הכיס לא נכנס, לא מתאים, אני צריך לקחת משהו אחר, הייתה אצלי בעיה. ואז ראיתי באינטרנט, וואלה, $2, אמרתי, למה לא? בואו נראה מה הזמנתי. אוקיי. דרך אגב, שבילה בסדר גמור, שקית רגילה עם פצפצים, ופה אנחנו נעזור. הנעיף שלו ישבור. טודום! הנה זה, אפילו לא נכנס. הפלסטיק. פלסטיק מיוחד כתוב, למעבדות. צריך לנקות אותו כמובן קצת. שקוף. 250 מיליליטר. משהו ענק. תראו, אני חושב, בסדר גמור. פלסטיק קשה, יחסית, בינוני כזה, פיה, סבבה, למדידות, כמו שאמרתי עכשיו זה ניכנס טוב, הנה, עכשיו זה אמור להיכנס לשום בעיה, אתם רואים מה הגודל, בדיוק, שלא ישבר, הופ, אתם רואים, נכנס סבבה, אני אוכל למדוד הכל, ומה עוד יכול להיות? עוד לדוגמה אני צריך לקחת ראש בזיקוק, כן, זה החלק הראשון, הנה יש הסרטון, תראו אותו פה, ואז בדיוק אני בדרך כלל לוקח בין 200 ל-300 מיליליטר של הראש, אז זה יכול לשמש לי מצוין, לקחת ראש, הרי אני מקבל את הכהל מאוד חזק שם, באזור 90+, אבל לא משנה, אני לא שותה את זה בכל מקרה, אני משתמש לזה לכל מיני דברים, גם יש סרטונים בנושא, אבל אין דברים טכניים, בבית, כל מה שאפשר. וזהו חברים, עכשיו יש לי שניים. האמת יש לי עוד אחד כזה גם מזכוכית של 50 מיליליטר, יותר קטן אפילו, עוד לא מצאת לו שימוש אבל קניתי, ועוד אחד 250. יופי, נשתמש בו, אתם תראו אותו בטח בסרטונים שלי, לפי הצורך. תודה להקשבה, שמחתי לעזור. תראו למטה, מתחת לוידאו, בהערות, אני תמיד, מתחת כל וידאו יש המון המון הערות שלי, אז אני אשאיר את הלינק למוצר עצמו, $2, למה לא? וגם אני כותב כל מיני דברים. תודה רבה, אני מסיים, תעשו לייקים לערוץ, אשמח תמיד להתקן אתכם בכל מה שאני מזמין, יש כבר איזו סדרה של הסרטונים עם אנבוקסינג, בכיף באמת, להתראות, תהנו, ביי ביי. והנה חלק הבונוסי, אלה שהגיעו לי בסוף, שתפתי כבר את המסורה, ותראו מה מצאתי, בשביל לא לתפוס את המקום לשניהם, גם לשמור על הזכוכית, פשוט מאוד שמים לי פה, ככה, הופה, וזהו, יחידה אחת, אפילו לא נופל, יושב טוב, זהו, עכשיו בטוח, להתראות.